Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. Ich muss mich jeden Tag melden. Also da haben wir schon so viel Erfahrung während unserer illegalen Arbeit. Das war nicht notwendig, mir dazu Erklärungen zu geben, was das bedeutet, wenn man jemand mitgeteilt wurde, dass er darf Budapest nicht verlassen und ich muss mich jeden Tag melden. קל להבין את הדבר, אינני יודעת אם במילים אלה דווקא נאמרו לי הדברים אתם בני ערובה, אינני יכולה לשחזר לי זאת כיום, אבל ברור היה כשאמרו לנו שאסור לנו לעזוב את בודפשט וכי עלינו להתייצב בכל יום ויום, ברור היה לנו במה הדברים אמורים, מניסיוננו, מעבודתנו במחתרת, כבר הבינונו, במה המדובר כשאומרים לאדם שאסור לו לעזוב את העיר בודפשט ושעליו להתייצב בכל יום. את דיברת על סוד הרייך. יכולה להגיד, האם לפנייך אייכמן חזר על סוד הרייך וסיפר לך פרטים מהי בעצם ההצעה? Selbstverständlich, wurde mir die ganze Angelegenheit vorgetragen, dass er hat angeboten, 1 Million Juden für 10.000 Lastkraftwagen und meinem Mann hat er ein Passport gegeben, damit er im freien Ausland das mitteilen soll und das Geschäft unter Dach bringt. כן, הרי הרצו באוזניי את כל העניינים, הסבירו לי שהמדובר הוא בשחרורם של 1,000,000 איש תמורת 10,000 משאיות שנמסר דרכון ועלי כדי שימסור בארצות חוץ לארץ החופשיות על הדברים וכי יקדם את העסקה. האם באותה שיחה דובר גם על גורלם של 600 יהודים מסוימים? זכור לך הדבר הזה? Otto hat in denselben Besprechungen selbstverständlich, so wie von den Gegenseite ist vorgetragen worden, ist auch von jüdischer Seite die Forderungen wiederholt geworden, dass solange die Verhandlungen dauern, werden keine Deportationen nach Auschwitz. Und da man hat schon früher verhandelt auf 600 Zertifikate, die uns zur Verfügung stehen. Und in Konstanza wartet ein Transportschiff, mit dem sie abfahren können. Und da wurde darüber gesprochen und betont, dass während damit man soll den guten Wille sehen, die sind bereit, uns dazu zu helfen, dass diese 600 Leute, das war eine von den Forderungen. Ja, dass diese 600 Leute... Dass die 600 Leute sollen von Ungarn wegfahren können auf neutrale Gebiet. כן, באותן השיחות דובר כבר על העניינים וגם בהצעות הנגד, חזרו מן הצד היהודי והובטח שכל זמן המשא ומתן הרי לא יפעלו מתקני אושוויץ. ומקודם כבר נמצאו 600... הובטח או שהיהודים דרשו? היהודים דרשו. הושמעה הדרישה שבמשך זמן המשא ומתן לא יהיו עוד שילוחים לאושוויץ. וכבר מקודם לכן דובר על 600 אנשים אשר נמצאו מוכנים להפלגה מקונסטנצה. דובר על כך כבר קודם לפני כן והודגש שאולי לשם מחווה של רצון טוב אנשים אלה שיש להם כבר צרטיפיקטים יעזרו להם ל-600 איש אלה לצאת מהונגריה לשטח ניטרלי. זו הייתה
כל הזמן הדרישה והאונייה חיכתה הרי מוכנה בקונסטנצה. גברת ברנד, את רואה את הנאשם כאן, מולך. האם את יכולה לזהות אותו בתור אותו אדם שדיברת איתו באותו יום? 100%. ב100%. האם זכור לך אם היה מחוץ למשרד אליו נכנס איזה שלט, המשרד של הנאשם? Erkannt, weil war so zusammengeschlagen. Also bin ich konfrontiert worden mit dem Buchdrucker, der mir die falschen Papiere gemacht hat. למחרת היום קראו לי למטה, ובנוכחותו של אחד מאנשי הביטחון, אחד מלשכת הביטחון, היה זה איש משירות הביטחון, הראו לי, לא הייתי מכירה אותו אחרת, הראו לי, לא הייתי יודעת, אלמלא אמרו לי, הראו לי את האיש אשר היה בעל הדפוס, הוא כל כך הוקע עד שאי אפשר היה להכיר אותו עוד. היה זה בעל הדפוס אשר היה מכין לי את הניירות המזויפים. האם גם את נחקרת, ואם כן, על מה? Nach dieser Konfrontierung, 1 oder 2 Tage, da erinnere ich mich schon nicht, wie lange bin ich ruhig gesessen, hat man mich gerufen zum Aushören. קונפרונטציה הזאת, אינני זוכרת כבר כמה זמן נמשכה, קראו לי לחקירה. האם... לא, אני חושב התשובה הייתה כעבור יום-יומיים אחרי הקונפרונטציה קראו לי לחקירה. האם ידוע לך שמו של אחד החוקרים האלה, ההונגרים? Der Chef selbst hat mich ausgefragt, Hein Peter. היינץ פטר? Hein. הראש עצמו הוא ערך את חקירתי, היין פטר. ועל מה נחקרת? Zuerst hat man gesprochen über die falschen Papiere und es war eine Serie von Bildern von der ganzen Gruppe von den Haluzim, mit denen wir zusammengearbeitet haben, ob ich die Leute kenne. Und da ich die Leute nicht gekannt habe, haben sie mich gut verprügelt. הראו לי שורת תמונות, היו אלה תמונות של החלוצים, ושאלו אותי אם עבדתי איתם, אם אני מכירה אותם, ומאחר שלא הכרתי אותם, ספגתי מכות נאמנות. Nach diesen ersten Fragen und den ersten Schlägereien haben sie eine zweite Frage gestellt, wo mein Mann ist. לאחר השאלות הראשונות הללו והמכות הראשונות הופנתה אליי השאלה השנייה, היכן בעלי? האם סיפרת להם את האמת על כך? Also diese Ausfragen, Halbfrage, Halbschlagen, hat gedauert ungefähr 7 Stunden. החקירה הזאת, מחציתה חקירה, מחציתה הכאה, נמשכה כ7 שעות. Selbstverständlich, ich habe nicht erzählt und deswegen haben sie mich so lange gehalten und geprügelt, weil ich habe große Angst gehabt, den Reichsgeheimnis weiterzugeben. כמובן שמפני שלא סיפרתי ולא אמרתי דבר, היכוני זמן כה רב, פחדתי למסור את סוד הממלכה, להסגיר את הסוד. Ich habe Angst gehabt, dass ich wollte nicht sein diejenige, die diese einzige Chance, wo wir uns angeknüpft haben, wegen meiner Schwäche, also habe ich geschwiegen. פחדתי שלא אהיה אני זאת אשר בשל חולשתי אכשיל את כל העסקה, את כל העניין הזה של בו נתלנו כבקש. איך שוחררת בסוף ולאן הביאו אותך? Nach meiner Ausfrage, nächsten Frühmorgens auf einmal sind erschienen worden dort vor mir die Anti-SS, Leute von SS, und man hat die ganzen Leute, die in meine Wohnungen verhaftet haben, sind wir befreit worden, besser gesagt übertragen worden in Sicherheitsdienst, in deutsche Sicherheitsdienst. למחרת חקירתי הופיעו אנשי אס-אס
וכל הנמצאים שם שוחררו, יותר נכון לומר, הועברו לרשותו של שירות הביטחון הגרמני. ושם שוחררתי, כן? ושם שוחררתי. Ja. Und da bin ich befreit worden. על זיופי התעודות, את אומנם כל יום אמרו לכם את זה? Das wurde ganz offen von Eichmann selbst mitgeteilt, dass jeden Tag 12.000 Menschen werden herausgeschickt. דבר זה הודע באופן רשמי וגלוי לגמרי על ידי אייכמן עצמו, כי יום יום משולחים 12,000 אנשים. ידעתם גם לאן? Hat einmal ganz offen und deutlich gesagt, dass Sie können ruhig telegrafieren, Ihr Mann, dass ich lasse die Mühle laufen. הוא אמר פעם באופן גלוי לחלוטין, תאגרפי לבעלך כי אני מפעיל את התחנה. אולי תאמרי כאן לבית המשפט, באיזה הקשר זה נאמר, ומה הבנתם בכך? בכך אנחנו כיוונו אולי קודם באיזה הקשר זה נאמר, על מה דובר אז? Was das genau damals gesprochen wurde, 100%ig kann ich mich nicht erinnern, aber es wurde gesprochen darüber, dass hat verschiedene Versprechungen gemacht, dass 15.000 werden in Eis gehalten und das wird gemacht und das wird gemacht und auf einmal, wo wir sind gekommen, davon ist überhaupt nichts eingehalten worden und was sollen wir im Ausland melden? Da hat gesagt, Sie können ruhig telegrafieren, ich lasse die Mühle laufen, man soll nicht glauben, dass ich Angst habe. ב100% לא אוכל להיזכר בכך, אך היו כל מיני הבטחות כאין זו שהוא יניח 15,000 על הקרח וכן עניין זה או אחר עוד, אולם דבר לא קוים ושאלנו אותו מה נודיע בחוץ לארץ ואז הוא ענה, את יכולה להודיע לבעלך כי אני מפעיל את התחנה ואינני חושש ממאומה. מר בך, אני רואה שמר ברנט נמצא באולם. אינני יודע אם הוא כבר גמר את עדותו, אז אם נבקש אותו לצאת עד שגמר עדותו. כן, מר ברנט, bitte, Sie haben Ihre Aussage noch nicht beendet, auf jeden Fall nicht sicher, ob Sie sie beendet haben und warten Sie bitte draußen. טרם סיימת עדותך, על כל פנים לא בטוח אם סיימת אותה, ועל כן חכנה בחוץ. שקט! בבקשה, אדוני. גברת ברנט, כשהוא אמר, ich lasse die Mühle laufen, האם ידעתם לאיזה Mühle הוא מתכוון ובאיזה מקום? Das ist selbstverständlich. Als schon dieses Angebot gemacht hat, dann haben wir schon gewusst, mit wem wir sprechen. Also wenn macht ein Angebot, dass will 1 Million Juden verkaufen für Ware, dann wir brauchten schon nicht viel nachzudenken, suchen, was das bedeutet, Mühle zu laufen. Das haben כאשר הציע לנו הצעה זו, ידענו מיהו בעל דברנו, כאשר הציע מיליון תמורת סחורה, כי אז הבינונו ולא היינו צריכים עוד הסברים נוספים מה פירוש להפעיל את התחנה. Selbstverständlich, das waren die Gaskammer. אלה היו כמובן תאי הגזים. האם למעשה הודעתם את הדברים האלה לחוץ לארץ? Ja. כן. עכשיו, את דיברת על האנשים שהיו צריכים להיות מועברים לאוסטריה, auf Eis gelegt, שצריך היה לשים אותם על הקרח באוסטריה. תוכלי לומר לבית המשפט פרטים על דבר השיחה שקיימתם עם אייכמן על הנושא הזה. איזה אנשים צריך לשלוח, איזה אנשים לא צריך לשלוח, ולאן צריך לשלוח אותם?
Wir haben immer gesprochen für alle, die noch im Leben waren. תמיד דיברנו למען כולם שעוד היו בחיים. Und dann hat man immer Kompromiss machen müssen, sogar bei den Verhandlungen. ועוד תמיד צריך היה לעשות פשרות אפילו בעת המשא והמתן. Und so sind wir dazu gekommen, dass hat versprochen, schickt endlich die 15.000 nach Austria ohne Selektion. וכך הגענו לידי כך שהוא הבטיח שבסופו של דבר הוא שולח את אותם 15,000 לאוסטריה ללא מיון. כן, על איזה 15,000 כאן מדובר? Das sollte sein, was von Anfang an schon als eisgelegte Juden. אלה נועדו להיות מה שהוא כינה כבר מראש כיהודים מונחים על הקרח. כן, אז מה הוא אמר? איזה אנשים הוא רוצה לבחור בשם כך? Wollte immer nur die Arbeitsfähige, die arbeiten können. Aber eben da waren die Verhandlungen und die Besprechungen, dass wir wollten ganze Familien retten. Und da hat versprochen, dass wird, ich kann mich schon nicht daran erinnern, von wo diese Leute noch zusammengehen. Dazu muss ich noch zufügen, dass während die Verhandlungen es waren mehr und mehr Gebiete judenleer. כן. הוא רצה בעיקר כשירים לעבודה, היכולים לעבוד, ואילו אנו במשא והמתן ובשיחות רצינו להציל משפחות שלמות. הוא הבטיח, אך להזכיר מנין כאן הפסיקה העדה ואמרה עליי עוד להוסיף כי שטחים נוספים מדי פעם פונו מיהודים. Und muss ich noch dazu sagen, zum Schluss ist das so gekommen, dass man hat die Züge verwechselt und sind einzelne Personen, ungefähr 15 oder 16.000, wirklich nach Straßhof gekommen. לבסוף הגיעו הדברים לכך כי החליפו את הרכבות ואנשים יחידים, או 15 או 16,000, אומנם הגיעו לשטרסהוף. האם את זוכרת שבעניין זה של היהודים שצריך היה לשלוח לשטרסהוף, שיחה שנסובה על חומר ביולוגי חיובי או שלילי, ואת יכולה לומר לי במשפט פרטים על כך? War nicht interessiert, zum Beispiel Juden aus Karpato-Russland, weil die sind positive Juden. הוא לא היה למשל מעוניין ביהודים מקרפטרוס, כי אלה הם יהודים חיוביים. מה פירוש הדבר יהודים חיוביים? Dass die Juden sind in ihrer Seele und ihre Körper Jehudim und dazu muss ich noch sagen, dass in Ungarn damals war eine sehr assimilierte Land, so sehr viel Mischehen und הם היו יהודים בנפשם ובגופם, ולכך עליי לומר כי בהונגריה הייתה אז ארץ של התפללות, נישואי תערובת כן. טוב, הלאה. כן, אז אולי תסבירי במה הוא לא היה מעוניין. ethnisch wertvolle Juden behalten. Das war sein זאת אומרת, הוא רצה לשמור על היהודים? ethnisch. Die wollte er behalten oder nicht behalten? Die wollte nicht behalten. יהודים בעלי ערך, ethnisch wertvolle Juden. ערך אתני, בהם לא רצה להוסיף או להחזיק. לא הבנתי, לא רצה להציל או להפך? אז אולי תעני, שמעת את שאלת... will die Leute nicht behalten, die ethnisch wertvolle, מה נקרא behalten? im Leben lassen. הוא לא רצה להותירם בחיים. כן. זאת אומרת, את אלה בעלי הערך האתני הגדול הוא לא רצה להשאיר בחיים.
הוא לא רוצה, will nicht. לא, אינו רוצה. עכשיו, מי למעשה היו היהודים שנשלחו לשטרסהוף? ידוע לך מאין הם נלקחו? Wenn ich mich gut erinnere, in Debrecen und diese Umgebung. Das ist ein rein ungarisches Gebiet. אם אני זוכרת היטב, בדברצן ובסביבה הזאת, סביבה הונגרית בהחלט. עכשיו זכורה לך שיחה שקיימת עם הנאשם בקשר להבאת ילדים לבודפסט. Ja. כן. תמסרי בבקשה פרטים לבית המשפט. Es war, wieder muss ich noch einige Sätze dazu sagen, damit es klar sein soll, dass unsere ganze Arbeit war eine tägliche, mühsame Windmühlekampf, was wir einen Tag aufgebaut gehabt haben und hofften, dass wir haben etwas gemacht. Als nächsten Tag war das null und niedrig. כן, ושוב עליי לומר כמה משפטים להבהרה. כל פעולתנו הייתה אז מלחמה של יום בתחנות רוח, אשר בנינו יום אחד וקיווינו שיצרנו משהו, למחרת היה כאין וכאפס. Also so, dass wir haben unsere Forderungen immer beschränkt, damit wir zu irgendeiner Konklusion kommen. Und so ist das gekommen, dass ich habe mich schon beschränkt, nur die Kinder zu verlangen. Dass soll wenigstens die Kinder nicht nach Auschwitz schicken, dass die Kinder sollen bleiben in Ungarn und wir werden dafür sorgen, dass die Kinder werden von uns betreut. היינו צריכים מדי פעם להגביל את דרישותינו, וכך הגבלנו עצמנו לפחות לילדים, לבל יובאו הם לאושוויץ ויישארו בהונגריה, ואנו נטפל בהם. Darauf selbstverständlich habe ich auch eine zurückwiesende Antwort bekommen und ich kann mich schon nicht so hundertprozentig auf den Wortwechsel, was war, nur ein Satz ist mir geblieben im Kopf, wo ich ihm gesagt habe, wahrscheinlich sie haben keine Kinder, deswegen haben sie auch kein Mitgefühl mit denen nicht. עקב כך קיבלתי תשובה שלילית, ואיני יכולה כיום להיזכר כך ב100% בחילופי הדברים, אולם פסוק אחד נשאר חרוט בזיכרוני, שאמרתי לו, כפי הנראה אין לך עצמך ילדים. Worauf ich den Antwort bekomme vom... משום כך אין לך רגש. רחמים. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt is over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page-1 story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. Adolf Eichmann, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Denn sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann. Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. אתה אוברשטרומבנצייר, או אתה כתבנית.
On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.